מצטרף אלינו עכשיו ג'וני דניאלס מוורשה. שלום ג'וני. שלום. ובעצם לך ג'וני ולארגון שאתה מייצג אצלנו כאן, יש יוזמה כללית של עזרה לחסידי אומות העולם, ובנסיבות האלה של הקורונה פתאום היוזמה שלכם צוברת אפילו עוד יותר תאוצה. ספר לנו. אכן, אז עמותת ממעמקים הוא עמותה שהוקמה על ידי צעירים, וברעיון בעצם להתעסק בכל מה שקשור להנצחת השואה. ובפעילות שלנו כאן בקרקע, ובמיוחד במזרח אירופה, ראינו את הקבוצה של חסידי אומות העולם, ראינו אנשים שהם מבוגרים, וכמו שהניצולי שואה הם בגילאים של ה-80, 90, אפילו בני 100, ובגדול אנחנו, יש לנו מוניות שחורות בריטיות שהבאנו לפולין, שמשתמשים כטקסי, כמונית לחסידי אומות העולם, ובתקופת הקורונה שינינו את זה, ועכשיו זה שומש כעזרה להם. אנחנו מעבירים את הכל אליהם הביתה, מביאים להם אוכל, תרופות, כל מה שהם צריכים, כדי שהם לא יצטרכו לצאת. זה אנשים שעשו את הכל כדי להציל יהודים לפני 75 שנה, עכשיו זה התור שלנו לקום ולעזור להם. כן, אתה אומר, אם לא אתם, יכול להיות שאף אחד לא היה עוזר לאנשים כאלה שהם חסידי אומות העולם, שפולין לא הייתה מוכירה אותה מספיק? תראה, יש הרבה מאוד אנשים מבוגרים בפולין, כמו שיש בכל העולם. זה לא, זה אנחנו בארץ, יש לנו מעל ומעבר אנשים שעוזרים לאנשים זקנים. אנחנו עם מאוד מיוחד, עם שקם ולעזור. זה לא ככה בשאר העולם, וזה לא ככה בפולין. יש הרבה מאוד אנשים מבוגרים שבאמת עומדים בתורים וצריכים לצאת החוצה, ועם הכמות הקטנה שיש של חסידי אומות העולם, הדבר היחידי, הקטן, המאוד מאוד משמעותי שאנחנו יכולים לעשות, זה בעצם פשוט לעזור להם. אנחנו יוצאים כדי שהם לא צריכו לצאת. איך הם מגיבים כשאתם באים? הם מאוד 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 מתרגשים. אנחנו אתמול, בגדול אנחנו פועלים בסביבה של הוורשה. אתמול נסעתי 1,000 קילומטר לגבול של גרמניה, 500 קילומטר כל כיוון, לתת לשני חסדי אומות עולם שגרים שם בגבול, והם היו בשוק טוטלי. הם כל כך התרגשו שחשבנו עליהם, שזכרנו אותם. אחד האנשים שהבאתי לו אוכל אתמול הציל 15 יהודים. הוא חפור בו מתחת לבית שלו עם אבא שלו, והחביא והציל 15 יהודים, כולל אבא של דודו פישר. אתמול עשינו שיחת וידאו ביניהם, והאיש התרגש שאני באתי אליו, הוא אמר, וואי, נסעת כל כך רחוק. אני נסעתי 500 קילומטר. במשך 3 שנים, האיש הזה החביא והציל 15 יהודים. אז פרופורציה צריך גם. פרופורציות מרגש, זה אנדרסטייטמנט. ג'וני, תודה רבה, ותמשיכו כמובן בפעילות החשובה הזאת. מייצגים יפה את הרוח היהודית והישראלית. גם תודה רבה.